הכבוד לכם. אני מודה לכם מאוד. אני רוצה לגלות לכם, וגם לכל הקהל הנפלא הזה, סוד גדול. את סוד האושר. בכל אחד מאיתנו, עמוק בפנים, חבוי לו יער הפיות. וביער הזה חבויים להם המון סודות. אם רק תתבוננו היטב, תוכלו לראות אותו. תוכלו למצוא בתוכו הרבה כוחות קסם, אגמים של אמונה, חופים של אומץ, וערים של תקווה. אגמים של אמונה, חופים של אומץ, וערים של תקווה. דעו להסתכל דרך הלב, כי מה שחשוב באמת סמוי מן העין. הכירו את טעם האהבה, ותבינו שאתם רעבים רק לו. עזבו את המריבות והמחלוקות, ותנו לשלום ולאחווה לצאת מכם, ולצבוע את העולם כולו. אל תפחדו לנסות. אם תנסו, תגלו שהבלתי אפשרי הוא בעצם אפשרי. תנו לאור שבכם לזרוח. חיו ביחד ולא לחוד. כבדו את הטבע והסביבה, כי זהו ביתכם. אל תפחדו לחלום חלומות, כי חלומות אכן מתגשמים. הסתכלו עמוק בתוך הלב, האושר הוא בפנים. הפיצו את הסוד הזה כמה שיותר, כדי שיהיה לכם ולילדיכם מקום טוב יותר לחיות בו. תודה לכם, ולהתראות ביער הפיות. אהבה היא קסם החיים, היא תיקח אותך רחוק מכאן לארץ רחוקה. אהבה היא קסם החיים, היא תיקח אותך רחוק מכאן, אז בואו תגלו